מה המתנה הכי יקרה שאנחנו יכולים לתת לילדים שלנו? אז אומר הרב שלמה קרליבך, זכר צדיק לברכה, המתנה הכי גדולה שאתה יכול לתת לילדים שלך, זה את עצמך. וזה מסר שעולה הרבה מאוד מתוך הדברים שהוא אמר בשיעורים בכל רחבי העולם. הוא דיבר הרבה על הקשר בין הורים לילדים, וכמה זה חשוב לשים את הדגש על הקשר הזה. והרעיון הזה באמת נוגע בלב של ההורות, ואני רוצה לחדד את הנקודה הזאת. המתנה הגדולה ביותר שהורה יכול לתת לילד שלו, זה לא דבר חיצוני הרי, כן? זה לא משנה כמה צעצועים וכמה חוגים וכמה חופשות או טלפונים חדשים ניתן לילד שלנו. המתנה האמיתית באמת היא נוכחות חיה. הורה שנמצא שם באמת, רואה, מקשיב, פנוי, הילד מרגיש את זה. הילד מקבל את החוויה הרגשית, את ההזנה הרגשית שהוא זקוק לו מההורים שלו. זאת החוויה, שאנחנו נוכחים ב100%. הילד כשאני איתו, אז אני לא רק לידו, אני צריכה להיות איתו, ממש, בלב ובמודעות. זה לא חצי תשומת לב, זה עבודה. זה לא תוך כדי מסכים שאני גוללת וקופצים לי מיליוני משימות שאני צריכה להספיק ומטלות שאני צריכה לעשות בבית ולילדים האחרים. לא. בכל זאת, אני צריכה לעבוד על המודעות שלי, על המודעות לפתח קשר נקי עם כל אחד מהילדים שלי. כמובן שהדבר הזה רלוונטי לכל מערכות היחסים בחיינו, כן? בעל ואשתו, וכמובן הורים לילדים, ילדים להורים, שכנים, חברים, בכל מקום. בכל מקום אנחנו צריכים באמת להיות 100%. אבל אני ספציפית מדברת על הקשר בין הורים לילדים, שם נבנה באמת היסוד הנפשי, היסוד הרגשי של הילד, ולכן חשוב לעלות למודעות כל פעם מחדש שהילד זקוק לי, למהות שלי, להוויה שלי, וזאת החוויה שבסופו של דבר הוא יזכור, כן? הילד בסופו של דבר לא יזכור לנצח כמה מתנות נתנו לו, מתנות חיצוניות, אלא הוא יזכור איך הוא הרגיש ליד אמא, איך הוא הרגיש ליד אבא. בסוף החוויה היא זו שנצרבת, ועל זה צריך לשים את מלוא הפוקוס ומלוא המודעות, ועל זה צריך לעבוד. וכשאנחנו באמת נמצאים במודעות הורית, שאנחנו באמת מבינים את זה, אז באופן טבעי, אז הילד כמובן מחזק את הערך העצמי שלו, וכמובן את הביטחון העצמי שנבנה חזק מבפנים, היסודות חזקים. כשאנחנו עם הילדים, אז היסודות שלהם מאוד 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 חזקים, ועל זה אנחנו צריכים באמת כל הזמן לעבוד על המודעות הזאת. אז זה משהו שצריך להדהד בנו, וצריך לזכור אותו, וצריך להתאמץ עליו, אבל זה שווה כל מאמץ וכל עבודה וכל זיכרון שנעשה, הילדים שלנו בסופו של דבר יקבלו את ההוויה האמיתית ואת ההזנה הרגשית הכל כך חשובה שהם זקוקים לה. שנזכה בעזרת השם לתת לילדים שלנו את המתנה הגדולה מכולם, את עצמנו. להתראות.